וואו, השמלה הזו כזו 2000. תראי את זאת, היא כזו יפה. כן, אני מריחה את הפשע. ואז כל שנייה נופלת. אני מריחה את הפשע. באמת? אני שודדת פיראטית. לא ידעתי את זה. עכשיו, שבו, השיר. שקט, השיר, בוא נשב, יאללה. שיר. טדה טדה, טדה טדה, טדה טדה טדה. אנחנו שודדים פיראטים. שודדים פיראטים. שודדים פיראטים, פיראטים שודדים. יופי. עכשיו אנחנו נצ'פח אתכם. כן. היה! זה כיף. טוב, נתראה בפעם הבאה. לא, אבל שכחנו. קודם, יש מישהו שצריך לעזור לנו. ומי זה אם לא שוטר חתיכי? טדה טדה, טדה טדה, טדה טדה טדה. הוא שוטר והוא חתיך, ואיך קוראים לו שוטר חתיכי? טדה טדה, טדה טדה, טדה שוטר חתיכי. היי בנות, תודה. אתם הצלתם חיים של הרבה אנשים, ועכשיו השודדים הפיראטים, כמו שהם קוראים לעצמם, ילכו לכלא. שודדים פיראטים! רגע, קודם כל, בוא נראה את האיש הענק דורך. אוי, לפני שלוקחים את השודדים הפיראטים. האישה הזאת היא במצב קשה. אישה! אישה! התעוררי. אישה! אישה! אל תדאג. אנחנו רוצות ביקיני! ביקיני! בטון. אמא שלי. טוב, אני מודיע לכם. איפה אני? אל תדאגו, התוכנית הזאת תיגמר עוד שנייה. טוב, אנחנו הולכים לכלא. אנחנו שודדים פיראטים. יופי, אסירים ביי. פיראטים. אסירים פיראטים. ולכו פיראטים כבר בכלא. ביי ביי.